שלום לכם, כאן דקלה מור, ועל ידי יושבת היום ז'ניה אילטוב. שלום ז'ניה. שלום דקלה. ז'ניה היא מאמנת נשים לעשות שינוי בחיים שלהם באמצעות שיטת ה-NLP. ז'ניה, אז כמה מילים על NLP. מה זאת השיטה הזאת? מה מיוחד בה? אוקיי, ה-NLP זה שיטה באמת מאוד מיוחדת. היא מאפשרת לבן אדם לעבור את השינוי הזה בצורה מאוד קלה, מהירה, והשינוי מאוד עמוק, ברבדים מאוד עמוקים של תת מודע. זאת אומרת, השינוי הוא מחזיק טווח ארוך בחיים שלנו. והשיטה גם מאפשרת לעבוד על אירוע טראומטי בלי להיכנס לתוכן של האירוע, אבל לעבוד עליו ולהשתחרר מההשפעה השלילית של האירוע הזה על החיים שלנו. NLP זה שיטה שהיא לא טיפול, היא הנחיה. למה? כי NLP מתבססת על הנחות יסוד שכל בן אדם הוא בסדר גמור, הוא לא מקולקל והוא לא צריך טיפול, הוא לא צריך תיקון. אוקיי, אז זו הנחיה למעשה. כן, זו הנחיה. והנחות יסוד של NLP, שכמו שבן אדם הגיע לנקודה מסוימת, לתוצאה מסוימת, אותו דבר הוא יכול להגיע לתוצאה אחרת לגמרי. זה פשוט צריך לשנות כיוון מחשבה וכיוון פעולה. ובגלל זה זה לא טיפול, זה לא תיקון, אלא זה הנחיה. ז'ניה, מה השינויים העיקריים שאת עוזרת לנשים לעשות בחיים שלהם? דגש שאני עושה בעבודה שלי, אני מובילה אנשים מנקודת התסכול לכיוון האושר. אנחנו באנו לעולם הזה כדי להיות מאושרים. ולכולנו אושר זה הערך העליון שלנו, שאנחנו כולנו שואפים אליו. ונכון שלכולנו ההרגשה של האושר היא מאוד אינדיבידואלית, וגורמים שגורמים להיות לנו מאושרים הם גם כן מאוד אינדיבידואליים מאדם לאדם. נגיד לאחד להיות מאושר זה לבנות קריירה מוצלחת, לשני זה למצוא חברה, חברות. זאת אומרת, לכל אחד יש משהו שגורם לו להיות מאושר. ומה שגורם לנו להיות מאושר זה בעצם דברים שאנחנו אוהבים לעשות אותם, ונהנים לעשות אותם, ודברים שמביאים לנו סיפוק. הייתה לי לקוחה אחת שרצתה להתפתח בשיווק רשתי. אוקיי. וכמו שאנחנו יודעים, שיווק רשתי זה צריך להיפגש עם הרבה אנשים, ולדעת למכור ולדעת לדבר, ותקשורת בין אישית צריכה להיות זורמת וכלילה. כן. וכשהתחלתי לעבוד איתה, והבנו שבעצם אצלה יושבת עמוק האמונה שהיא לא בסדר. והאמונה הזאת גרמה לה לפחד להיפגע. היא באה אליי כי היא רצתה להתפתח, והיא סיפרה שהיא הולכת לכל מיני פרזנטציות, היא הולכת לכל מיני סדנאות, למפגשים, אבל כשמתחיל למכור, להיפגש אחד מול אחד עם אנשים, פה היא הייתה נתקעת. זה גרם לה למקום כזה שהיא לא מסוגלת לעבוד עם אנשים. אז מצד אחד זה היה לה מאבק, מצד אחד היא מאוד רצתה להתפתח בתחום, שהיא הבינה שזה התחום נותן לה צמיחה וחופש כלכלי. מצד שני, שהיא לא יכולה, היא מרגישה שמשהו תוקע אותה. וכשהתחלנו לעבוד, היא התחילה פשוט לזרום. ז'ניה, מי הם אנשים שהעבודה איתך יכולה לעשות להם שינוי בחיים? כל אישה בעצם שרוצה לעשות שינוי בחיים שלה, שלא מוכנה יותר לחיות חיים שלה מתוך תסכול, סבל ואכזבה, וכל אישה שמוכנה לעשות מאמץ כדי להגשים את החלום שלה, כדי להגיע למטרות שלה, ובסופו של דבר אישה שרוצה לחיות חיים מתוך אושר, הנאה וסיפוק, בדיוק כמו שהיא ראויה להם. כן. אז נשים, שמעתם? אתן מוזמנות לעשות שינוי בחיים שלכם, לעבור ממצב של תסכול למצב של אושר, שזה המצב שאנחנו צריכות להיות בו. תרימו טלפון לז'ניה, או תשלחו אימייל, או תרשמו כאן בטופס שנמצא בדף, ז'ניה תחזור לכם בכל מקרה. תודה רבה לך ז'ניה שהיית איתי. תודה דקלה. תודה לכם, כאן דקלה מור, להתראות.